שעמיר משהו כזה. פורמוס, מילה תודה. שנים כבר אין לי ספר. גם אני. תרפיס למודיעין לספר חוות? לא, יש לי ספר חוות. איך אתה לא שומר על הספר? זה רגע. מירות ומיקו. לא, אבל מה זה? קרוב משפחה. איך קרוב משפחה? אמרו לך לא? אני התחלתי מה זאת אומרת? זה אלימות. קרוב רחוק משפחה שלנו. אבל אין לך אותו. יהיה לכם יותר... סליחה? זה ההסבר, זה על שמו. מה זאת אומרת? אנחנו לא אחים, אנחנו חברים, אבל לשנינו יש משפחה שלנו. אני לא מבין מה זה הסבר, זה הסבר שלנו. זה פוגע מה שאתה אומר. לא מצלם אותך. זה מאוד פוגע במה שאתה אומר. בוא נשלם לנו. מה זה הסבר? זה ההסבר שלנו. אני בא לפה כאדם במדינה דמוקרטית. שמע את השם שלי. אני צריך להסביר לך. משפחה רחוקה מהצד של סבתא שלי, אמא של אמא שלי, אוקיי? סליחה, אבא של אמא שלי. אפשר להשאיר את זה? זה את שיושבת פה ועל בסיס שיקול דעתך ורק שיקול דעתך את תגידי אם אני אוסיף שם או לא? זה את תחליטי, זה לא החלטה שלך. לא נראה. עבור מי? עבורי. אבל זה שיקול... מה זה משנה? גם אם תהיי מנהלת או ראש ממשלה. זה לא קשור מה התפקיד שלך פה לצורך העניין, זה קשור לזכות שלי כבן אדם במדינה לשנות השם. אני אקבל את הבקשה, אבל יש סמכות, בגבול מסוים. ההסבר הזה... על מה מדברת בכלל? זה נשמע לי... לא צריך לדבר ככה, הנה. לא, מה זה קשור לדבר ככה? ואיך ההורים? אולי תעצור. תעצור עד שתמשיך. טוב, אני כתבתי, תכתוב לה גם, נו מה הבעיה? מה לכתוב? מה שכתבתי זה המצב. בסדר, אבל למה אתה רוצה? אתם יודעים ש7 שנים כתבתי עכשיו? אני רוצה לשנות שם, אני הולך למות עם זה, מה קרה לך? את יודעת כמה זמן חשבנו על זה? אתה יודע מה הגעת? כן, אני הולך לשים את זה למצבה שלי, מה? 4 קרצים למה? את יכולה לרשום לעצמכם נימוק החופשי. לא, אני לא כזה, לא טוב מה נימוק, לא אני... תעודת זהות שלך אפשר לראות? מלא כסף קטנה. שם הסב מלפים. מה? אתה מבין איזה מדיניות גזענית יש במדינת ישראל? למה מלפים? שתוק. מה זה שתוק? אל תגיד לי שתוק, אני אגיד כל מה שאני רוצה פה. מה? למה זה היה? האישה היא קצתייה. זה שמי. שלא. אין לך עוד דרכון? למה שאין לנו אותו? רגע, התיקון המבוקר שלא רוצה פה... יש לך עוד דרכון, זה מבוקר. כן, נכון. להגיע אותו. באמת? אין לי אותו פה. גם הבאת את בדרכון? הדרכון הלא נכון. אוקיי, מה זה משנה, אבל מחליפים דרכון לגמרי, לא? אז מה? מתקנים בפנים, חותמת. אז חייבים את הדרכון החדש? אתה יודע, בגלל זה בדרכון. לא, נשבע לך שלא. כאילו, לא הבאתי אותו בכוונה. בסדר, אבל הייתי בטוח שזה הדרכון העדכני, לא? אז מה, צריך לחזור לפה עם הדרכון? אבל לפחות בתעודת זהות אפשר משהו? אני לא יודע איפה זה הכסף. מה?
בכפרה אנחנו עושים את זה? תחזור עם הדלפון. אז זה במכה אחת. הנה, העלילה מתפתחת. פחות בטריות. לדעתי זיכרון. מה היום? 26? מתי אתם סוגרים? איזה מה? שגר את עצמך כמו מצב בין כוכבים, אתה יודע, לחצת על איזה כפתור. עכשיו בוא שנייה, בלי שום קשר לכלום עכשיו. רגע. למה? לא, תסביר לי, לא, אני רוצה לדעת. תסביר לי, אני רוצה לדעת. אתה לא יודע מה זה השם. אני אסביר לך אחרי זה. פה? שם מה? P.I. דאבל R O.S. לעצור? לא. לא לעצור? לא, ברצינות. עכשיו אין תמונה. סליחה. פרנה. הנה, על הרצפה. זה יפה שזה ככה. יש לי. בונה, אתה יודע, שני יציאים יותר מוכלים ממני, מישהו מכר את זה לא יודע אנגלית. אתה יודע מה? באמת, מישהו מכר את זה בכסף. תוכניות דיברנו על זה שם עם כמה אנגלים. שם זה 10. כן, שם אתה יודע, באיזה 5 פאונד, 4 פאונד כל תוכניה. אתה יודע, הם אומרים, זה פשוט מגוחך התוכניה הזאת. שם משחקים של ווטפורד. של ווטפורד, לא של ארסנל, מנצ'סטר 60 עמודים תוכניה. אבל 30 פרסומות, ממש. לא, תאמת פה אין פרסום אחד. 10/8/89. 89? הלו. כן. מה זה הכל? זהו. רשמי. שם הפרטי החדש. בוא'נה, שינית את השם שלך, דפוק. לא, מה שלי את השם שלי? את השם שלי. אני כאילו באמצע, נכון? לא, אני רציני עכשיו, זה רצינות. שיתה לו את השם. מה זה השם הפרטי החדש? שינית את השם שלך לפירוס. לא, שנייה, עכשיו ברצינות. לא, אני לא תעשו לי פה. לא, אני בסדר.